אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן ירין. היום אני אראה לכם איך להוריד משחקי Wii U למחשב שלכם. קודם כל אתם צריכים פה את SIMU Emulator ואת Wii U USB Helper, ואתם יכולים פשוט להוסיף למסך הבית את המשחקים שלכם. נלך ל-Wii U USB Helper, אבל אם עדיין אין לכם את זה, פשוט תורידו את זה, הקישור יהיה בתיאור. וגם תצטרכו, טוב, מה אני אגיד לכם, תצטרכו לבצע כמה שלבים לפני שאתם מורידים משחקים. אני ביצעתי את השלבים האלה כבר. אז זה לכם איזה מדינה אתם רוצים לבחור. אני בחרתי USA כי USA בטח עובד הכי טוב. אתם יכולים לבחור קודם מדינה, ואז תצטרכו לשים את הוולט קיז, אז גם זה יהיה בתיאור. אז קודם כל אתם לכו לסרצ' בר, תחפשו כל משחק שבא לכם. למשל אני אחפש מריו טניס. נחפש פה מריו טניס אולטרה סמש. זה מה שאני רוצה. נלחץ עד. יש עדכון? אני לא רוצה להוסיף את העדכון. אני פשוט צריכים ללחוץ על המשחק, ללחוץ עד, ואז תצטרכו לעשות סטארט דאונלודינג. זה ייקח קצת זמן, אז אני אחזור אליכם שההורדה תיגמר. אוקיי, זה כבר מוכן. קודם צריכים ללחוץ על שחק במשחק זה על מחשב, ועכשיו תלחצו עד דסקטופ או סטים שורטקאט. הנה, פשוט תעשו קיצור דרך, תלחצו פה על קרט דסקטופ שורטקאט, והנה בוצע. עכשיו אפשר לסגור, ועכשיו תראו שהמשחק שלכם מופיע פה. דרך אגב, אני ממליץ על USA, פשוט אתם יכולים לקרוא אותו לרשימת המשימות, ויש לכם משחקי Wii U על המחשב. אז אם נהנתם מהסרטון, בבקשה, תנו בלייק, סאב, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.